חברים, כאן שלומי מג'לברק ישראל, והיום אני רוצה להמליץ לכם על תוסף מהסידיה שנקרא NC Settings. זה בעצם איזשהו תוסף שהוא תחליף ל-SB Settings שאני מניח שרוב האנשים שהמחשב שלהם פרוץ מכירים. התוסף עצמו הוא בעצם פועל בדיוק כמו ה-SB Settings, מאפשר את כל הקיצורי דרך לכל מיני דברים שאנחנו צריכים, זה ריספרינג, והפעלה וביטול של כל מיני אפשרויות כמו בלוטוס ווי-פיי ומצב טיסה ועוד בהירות ועוד מלא דברים אחרים. הסיבה שאני ממליץ עליו זה כמובן בגלל שמדובר בתוסף שמתאים באופן מלא ל-iOS 6.0 ו-6.0.1. לדעתי הוא מומלץ כי הוא הרבה יותר קל, הוא משתלב באזור ה... Notification Center, מרכז העדכונים כאן, וזהו כעיקרון. אז מה שצריך לעשות זה בעצם להיכנס לסידיה, ללכת לחיפוש, לרשום NC, ואז את המילה S, ואתם מיד כבר תראו את ה... כמו שאתם רואים פה, ניתן לראות, כבר זה משתים לבד, זה פשוט NC Settings, אני לוחץ על זה. זה מהסורס של modmyeye.com, זה סורס שמגיע כבר מובנה בתוך הרשימת הסורסים עם התקנה של הסידיה. אני אתקין את התוסף הזה. הוא דורש בעצם ריספרינג, הפעלה מחדש של, של המכשיר, מה ככה הפעלה קצרה, לא משהו שלוקח הרבה זמן. זהו, ברגע שהמכשיר עלה מחדש, זה לא יהיה לכם פה שום אייקון, וזה גם יד, זה לא יופיע מיד במרכז העדכונים. מה שצריך לעשות כדי לאפשר את זה במרכז העדכונים ובעצם להפעיל את התוסף, זה להיכנס להגדרות ולאחר מכן עדכונים. ואם תרדו למטה, לכל הדברים שלא נמצאים במרכז העדכונים, תוכלו לראות את NC Settings, אני אכנס ואני אפעיל את האפשרות הזאת. וכמובן זה עבר לכל הדברים שנמצאים במרכז העדכונים, וברגע שאני אחליק את האצבע לפתוח את מרכז העדכונים, אתם יכולים לראות שיש לי את התוסף הזה, NC Settings, בעצם מאפשר לי הפעלה וכיבוי של רשת אלחוטית, לשחק עם הבהירות, עם הווליום, לנעול את המכשיר, להפעיל ולבטל את שירותי המיקום, לנעול פה את ה... זה לנעול את המכשיר, בלוטוס ועוד הרבה דברים אחרים. התוסף עצמו כמו שאתם רואים הוא מאוד קל, לא תופס לנו מקום, הוא מאוד נוח לשימוש, בניגוד ל-SB Settings שהיינו רגילים להחליק ככה בצורה הזאת. זהו חברים, זה התוסף שאני ממליץ עליו, הוא נקרא NC Settings, וניתן להשיג אותו בחינם מהסידיה. אני הייתי שלומי מג'לברק ישראל, נתראה בסרטונים הבאים. ביי ביי.